הבאים לסרטון הטיפים שלנו על הייניקן ג'ייב. זה מהפך שהכנף בו עושה את אותו מסלול שהייתה עושה בטק. למה הוא טוב חוץ מליופי? בעיקר למהפכים במהירות גבוהה, מתי שבמהפך רגיל הייתי משיג ודורס את הכנף. עוד יתרון יחסית מינורי שלו הוא שכשאני עושה אותו נכון, שדה הראייה שלי פתוח הרבה יותר מבמהפך רגיל. שתי נקודות קריטיות בשביל לעשות אותו. בראשונה כבר נגענו, מהירות. במהירות בינונית ומטה הוא פשוט לא עובד. לא רק שלא תקבלו את האפקט החיובי שלו, גם המעבר של הכנף יהיה מאוד מאולץ ומאומץ. הדבר השני, בשביל מהפך מושלם, צריך שהמעבר של הכנף יהיה חלק. זה דורש מודעות גבוהה לפוזיציה של הכנף גם מאחורי הראש, וזה לא הכרחי, אבל זה ייתן לכם את האקסטרה אפקט של המהפך הזה. לטעמי זה מהפך שעובד יותר טוב בהיל סייד, זאת אומרת מסוויץ' לרגיל, אבל אפשר לעשות אותו גם לשני הצדדים. מרגיש מצוין ובאמת עובד טוב מאוד למהירות גבוהה עם פויל קטן, מתי שאני הרבה יותר מהיר מהרוח ומאפשר לעשות את המהפך בלי להאט.